באתי לכאן הערב ביחד עם כל המפגינים כדי להגיד שעוד סיבוב של מלחמה, עוד הרג ברצועה ועוד ירי של רקטות על דרום המדינה לא יובאו שום דבר מלבד עוד גופות ועוד דם. אנחנו חושבים ואומרים שהיום צריך לעשות את כל מה שאפשר כדי להגיע להסכם הפסקת אש ארוך טווח ולחזור לשולחן ולמסע ומתן עם אש"ף כדי להגיע להסכם שלום. הנוסחה היא מאוד מאוד פשוטה, רק שלום יביא ביטחון. נראה שאנחנו נכנסים לעוד סיבוב של טבח שאין לו שום מטרה מאשר להדיר את הממשלה בתקופת הבחירות הזו ובכלל, בתאוותה לכוח ולאלימות. ואנחנו חייבים לעשות כל מה שאנחנו יכולים בשביל למנוע שהדבר הזה יקרה. אני מודע לכך שכשאנשים אומרים כאן שהעם דורש להפסיק את האש, זה קשקוש. רוב הציבור תומך בהתקפה הזו, ועדיין צריך למחות, כי זה תפקידו של, זה תפקידו של ציבור ליברלי. לא להסחף עם העדר, למחות, להפריע, להשמיע קולות נוגדים, והם יצטרפו אלינו עוד 4 שבועות. יש חובה להשמיע את הקול הזה. אנחנו מיעוט מעד קטן, מיעוט מעד קטן בתוך עם שעבר תהליך נורא והיום, ושהוא היום רוקד על דם, משמיעים מלחמה ואנשים שמחים, ואנשים לא שואלים שאלות על למה זה קורה בכלל. הם פשוט עומדים, מיישרים קו מאחורי החרדה העצומה שהממשלה מחדירה בנו כל הזמן, במקום לשאול שאלות על למה אנחנו חיים ככה, למה אנחנו חיים בעוני ובמצוקה ובאיום מתמיד. אז אולי יש רק מיעוט שמסוגל לשאול את השאלות ולהבין הבנות ולהתנגד, אבל המיעוט הזה חייב להשמיע את הקול שלו. כסף לרווחה, לא לעוד מלחמה. לחמאס ולממשלת נתניהו, לימין הישראלי, יש בדיוק את אותו אינטרס, שלא יקרה כלום ושהפתרון הצבאי, כמו שאתה אומר, יהיה הפתרון היחידי. אנחנו עכשיו עומדים בפתחה של מערכת בחירות שבה לנו יש בדיוק את האינטרס ההפוך, להוכיח שאפשר אחרת, שהשגשוג, הצדק החברתי והשלום הם חלק מאותה תפיסת עולם ומאותו פתרון, וזה מה שכל כך מפחיד אותם, גם את החמאס וגם את הימין הישראלי.